שלום, קוראים לי ניני, ואני חבר, חבר שעוזר. איך קוראים לכם? וואו, איזה שם יפה! רוצים להיות חברים שלי? יש, חברים, חברים טובים! איזה כיף שיש בוקר! בבוקר הכל מתמלא באור. השמש זורחת, הציפורים מצייצות. כולם מתעוררים ליום חדש אחרי שהם ישנו להם בכיף. כשאני קם, אני מצחצח שיניים, שוטף את הפנים, מתלבש, אוכל, לוקח בקבוק מים ותיק האוכל שלי, הנה, זה שכאן, ואז אני מוכן, מוכן לגן. איך אני אוהב את הגן שלי! אני אוהב את המגלצ'ה, אני אוהב את המשחקים ואת פינת היצירה. אני אוהב את הגננת שלי, קוראים לה שירלי. איך קוראים לגננת שלכם? וואו, איזה שם נחמד. אבל אתם יודעים מה אני הכי הכי אוהב? את החברים שלי מהגן. מה אתם הכי אוהבים לעשות בגן? וואו, קול! אני רוצה לשתף אתכם עכשיו במשהו. בבוקר, כשאני בא לגן, לפעמים קצת קשה לי להיפרד מאמא או מאבא. לפעמים אני אפילו קצת בוכה. גם לכם זה קרה פעם? אז אולי נקרא ביחד למחשבה הקסמונינית שתעזור לנו להתגבר. מסכימים? יופי. בואו נקרא לה ביחד. 3, 4 ו... מחשבה קסמונינית, בואי! עוד פעם, 3, 4 ו... מחשבה קסמונינית, בואי! נהיה בשקט, נקשיב טוב טוב והיא תבוא. הנה היא! יש! היא באה! חברים ומשחקים תמיד משמחים. שמעתם? שמעתם מה היא אמרה? חברים ומשחקים יכולים לעזור לנו להתגבר. אז מה עושים? נכנסים לגן, תולים את התיק במקום ואומרים בוקר טוב לגננת ולחברים. בוקר טוב! עושים שלום להורים, שלום! ולהתראות בסוף היום. אפשר גם לתת להם חיבוק ענקיסטי, ואז פשוט הולכים לשחק. חברים ומשחקים! חברים ומשחקים ממש ממש עוזרים. תודה, מחשבה קסמונינית. היא ממש עזרה לנו. אתם יודעים מה עשיתי היום בגן? בניתי עם עומר ונועה מגדל ממש ממש גבוה. הרכבנו פאזל וגם הדבקנו בפינת היצירה. אחר כך הייתה שעת סיפור וארוחת צהריים. וואו, כמה דברים עשינו ביחד. מה אתם עשיתם היום בגן? וואו, זה נשמע ממש כיף. אתם יודעים, כשאימא באה לאסוף אותי מהגן, הייתי כל כך עסוק עם המשחקים ועם החברים, ורציתי להישאר עוד. אז אימא הבטיחה שנחזור מחר. אני כבר ממש מחכה למחר לחזור לגן. בדרך חזרה הביתה, לימדתי את אימא שיר חדש שחיברתי. רוצים לשמוע? אוקיי, 3, 4... שיר עם ניני. כל בוקר כשהשמש עולה, אני קם מהמיטה, פוקח את העיניים, מתמתח פעמיים, מצחצח את השיניים ומתלבש 1 ו-2, שם את התיק על הכתפיים, ואז אני מוכן, מוכן לגן. גן, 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 אני הולך לגן. גן, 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 אני הולך לגן. וכיף לי, כיף לי, בגן. וכיף לי, כיף לי, בגן. חברים חדשים אמצע, את גלת שלי במגלצ'ה. צבעים יפים, אזור לגננת ולחברים. וכיף לי,
אוהב את השיר הזה. נזכרתי שהיום בגן ציירתי לאמא ציור של דינוזאור גדול וירוק. תראו! יפה, נכון? אז אני רץ להראות את הציור הזה עכשיו לאמא. להתראות בפרק הבא, חברים שלי. ואני חבר, חבר שעוזר. איך קוראים לכם? איזה שם יפה. אני רוצה להיות חבר שלכם. אתם מסכימים? יש! אנחנו חברים! חברים טובים! איזה כיף לנו! אתם יודעים מה אני עושה עכשיו? אני מחכה. אני מחכה כבר כמעט שנה. אוף, נו כבר, נו כבר, נו כבר. אתם יודעים למה אני מחכה? רוצים שאני אגלה לכם? ותשמרו על זה בסוד? מבטיחים? טוב, אני מחכה ליום הולדת שלי. אני רוצה לשתף אתכם במשהו שקרה לי אתמול. לאחותי נינה הייתה אתמול יום הולדת, ושרנו לה, היום יום הולדת, היום יום הולדת, והיה כיף ומשמח. ואמא הביאה את המתנות, ואת עוגת היום הולדת, והעוגה הייתה כל כך מיוחדת ויפה, ונראתה כל כך טעימה. גם אתם אוהבים עוגות יום הולדת? ואז אמא חילקה את העוגה. ואני ממש רציתי לקבל את החלק עם הסוכריות הצבעוניות. זה החלק הכי שווה והכי טעים. ממש רציתי אותו. אז אמרתי ראשון, אני את החלק עם הסוכריות הצבעוניות. אבל אמא אמרה לי שאני לא יכול לקבל את החלק הזה, כי נינה רוצה אותו. וזה היום המיוחד שלה. היא ילדת היום הולדת, ואנחנו שמחים איתה וחוגגים לה. ואני קצת כעסתי, כי מאוד רציתי את החלק עם הסוכריות הצבעוניות, ולא ידעתי מה לעשות. אולי למחשבה הקסמונינית תהיה רעיון. מחשבה קסמונינית, בואי! רוצים שנקרא לה ביחד? 3, 4, ו... מחשבה קסמונינית, בואי! עוד פעם, 3, 4, ו... מחשבה קסמונינית, בואי! שיו, הנה היא! גם לך יהיה יום הולדת, והוא יהיה היום המיוחד שלך. נכון, המחשבה הקסמונינית צודקת. אז שאלתי את אמא, מתי יגיע היום הולדת שלי? והיא אמרה שהוא יגיע בדיוק בעוד חודש, שזה בדיוק בעוד 30 ימים, ואני כבר סופר אותם. אני כבר כל כך מחכה. ביום ההולדת שלי, אני אקבל את החלק עם הסוכריות הצבעוניות, וגם את המתנות, וכולם יחגגו לי, וישמחו איתי. ואני אעשה פו על הנרות ואבקש משאלה. רוצים שנתאמן ביחד על הפו שעושים על הנרות? קדימה. תעשו איתי טוב? קדימה. גם אתם מחכים ליום הולדת שלכם? רוצים לשמוע את שיר היום הולדת שכתבתי?
אז 3, 4, פליי! שיר עם ניני! למה חוגגים לכם יום הולדת? כי ביום הזה, לפני כמה שנים, קרה דבר כל כך מדהים. לעולם הגיע ילד קט, כל כך מקסים ומיוחד. ומאז בכל שנה, יש ביום הזה שמחה גדולה. זה יום ההולדת שלכם! אני אוהב אתכם, חברים שלי. להתראות בפרק הבא. מוח! עוזר, איך קוראים לכם? וואו, איזה שם יפה. אולי נהיה חברים? רוצים להיות חברים שלי? כן? יש, חברים, חברים טובים. איזה כיף לנו. רוצים לשמוע סוד? היום בצהריים שיחקתי לי בכיף בחדר שלי. הרכבתי פאזל, ציירתי ציור, ואפילו בניתי לי אוהל. את האוהל הזה, נכון שהוא יפה? פתאום, שמעתי מין קול מוזר כזה. קו, קו. הייתי בטוח שזה תרנגול או תרנגולת. בדקתי מחוץ לאוהל, ולא הייתה שם שום תרנגולת. הסתכלתי לצד השני, שום תרנגולת ושום קרבולת. ואז שוב שמעתי את הקול הזה. קוו!
זה היה נשמע שהוא ממש קרוב, אבל לא הבנתי מאיפה הוא מגיע. אז החלטתי לקרוא למחשבה הקסמונינית שתעזור לי לפתור את התעלומה. מחשבה קסמונינית, בואי! רוצים שנקרא לה ביחד? שלוש, ארבע, ו... מחשבה קסמונינית, בואי! עוד פעם, שלוש, ארבע, ו... מחשבה קסמונינית, בואי! יואו, הנה היא! תקשיב טוב טוב לבטן שלך, היא מקרקרת. הבטן מקרקרת, מה היא צפרדע? יואו, הנה שוב המחשבה הקסמונינית. אם הבטן שלך מקרקרת, זה סימן שאתה רעב, תקשיב לה. אז הייתי בשקט והקשבתי טוב טוב לבטן שלי, ופתאום שמעתי את הקול הזה שוב! קו, קו! והוא באמת היה בתוך הבטן שלי! יואו, באמת הייתי כל כך רעב! המחשבה הקסמונינית צדקה! הבטן שלי דיברה אליי! היא עשתה קו, קו! בעצם היא אמרה לי שהיא רוצה אוכל! זו הבטן שלי! ואני אחראי עליה, אני צריך להאכיל אותה כדי שיהיה לגוף שלי הרבה הרבה כוח, כמו שאתם אחראים על הגוף שלכם. גם הבטן שלכם מקרקרת לפעמים. איזה קולות הבטן שלכם עושה כשהיא רעבה? וואו, הבטן שלי ממש קרקרה כמו צפרדע. אז רצתי לאמא ואמרתי לה, אמא, הבטן שלי מקרקרת. היא אמרה לי שהיא רעבה. אמא, אני רוצה לאכול. אמא חייכה אליי ומיד נתנה לי תפוח וגם בננה. הבטן שלי כל כך שמחה ואמרה, עוד אוכל, בבקשה, עוד אוכל. אז נתתי לה גם אורז ואפונה שאמא הכינה, ולקינוח המון המון תות שדה שאני אוהב. ואחרי כמה דקות יכולתי לשמוע את הבטן צועקת לי, תודה, תודה שחיזקת אותי. ופתאום הרגשתי שאני ממש חזק. הרגשתי שיש לי מלא כוח, והצלחתי אפילו להרים אבטיח ענק. אמא צילמה אותי, רוצים לראות? מה הבטן שלכם אוהבת לאכול? ימי ימי, טעים. אז מעכשיו אני אקשיב לבטן שלי. גם אתם תקשיבו לבטן שלכם. יופי, אז בואו נשיר עכשיו ביחד את שיר הבטן. שלוש, ארבע, פליי! שיר עם ניני! הבטן שלי רעבה, קולות משונים השמיעה. קוקו, זה לא תרנגול, זו הבטן שלי שרוצה לאכול. הבטן שלי כבר אכלה, הבטן עכשיו כבר שבעה. פתאום יש לי כוח, גם ביד גם במוח, עוצמה חזקה ויש לי תחושה. רוצה לרוץ, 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 רוצה לקפוץ, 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 רוצה לרקוד וגם לשיר בקול גדול. כי כשהבטן שבעה אני מרגיש את השמחה. כל השיר הזה עשה אותי די רעב. נראה לי שהבטן שוב מקרקרת. אתם שומעים אותה? אני הולך לאכול את האבטיח. להתראות בינתיים, חברים שלי. ניפגש בפרק הבא.
ג'וניור. ניני! איפה ניני? אני ניני, ואני חבר, חבר שעוזר. איך קוראים לכם? איזה שם יפה! רוצים להיות חברים שלי? יש! חברים! חברים טובים! איזה כיף לנו! אני רוצה לשתף אתכם במשהו שקרה לי. סבתא שלי קנתה לי במתנה דובי. קראתי לו דוב דוב. הוא היה מתוק ומיוחד ממש ממש כמו שרציתי. הוא היה מושלם ונעימי כזה, בדיוק כמו שביקשתי. גם לכם יש דובי או בובה שאתם אוהבים כל כך? כן? אני שיחקתי עם הדובי הזה המון. הוא גם ישן לידי ואני כל כך כל כך אהבתי אותו. אבל כבר שבוע אני לא מוצא אותו. חיפשתי בכל מקום. אני פשוט לא מוצא אותו. אפילו סבתא עזרה לי בחיפושים. חיפשנו בחדר, מתחת למיטה, בארגז הצעצועים, חיפשנו באוטו, ואפילו בתיק של אמא חיפשנו, וגם במחסן. שם דווקא מצאנו את הכדור הכחול שפעם הלך לאיבוד. אבל את הדובי לא מצאנו. גם לכם זה קרה שעבד לכם משהו שמאוד מאוד אהבתם? סבתא אמרה לי שהדובי הלך לאיבוד. היא גם אמרה שדברים שהולכים לאיבוד לא תמיד חוזרים, אבל לפעמים פתאום מוצאים אותם, כמו שמצאנו את הכדור הכחול. אני המשכתי לחפש, אבל לא מצאתי אותו. הייתי עצוב, וזה גם קצת עצבן אותי שהדובי שלי הלך לאיבוד, והוא אפילו לא הודיע לי שהוא הולך. זה לא היה לי נעים כל כך, אז הלכתי לחדר שלי וגם בכיתי, כי הייתי עצוב. אתם מבינים אותי? אהבתי את הדובי, והיה לי קשה בלעדיו, אבל אחרי שקצת בכיתי ונרגעתי, כבר רציתי להיות שוב שמח. רציתי להרגיש אחרת, ושיהיה לי טוב בלב. אבל איך מפסיקים להיות עצובים? רוצים שנקרא למחשבה הכסמונינית? אז בואו נקרא לה ביחד. 3-4 ו... מחשבה כסמונינית, בואי! עוד פעם, 3-4 ו... מחשבה כסמונינית, בואי! יואו, הנה היא! חיוך וריקוד עושים טוב בלב. שמעתם את זה? היא אמרה שחיוך וריקוד עושים טוב בלב. אז מה עושים? תעשו כמוני. קודם כל, עומדים על הרגליים, מתחילים בחיוך קטן, נזכרים באיזה שיר שמח, מזיזים את הראש מצד לצד, מנענעים קצת את הגוף, ורוקדים. פתאום נהיה שמח וטוב בלב. למרות שאני עדיין מתגעגע לדובי שלי, עזרתי לעצמי להתגבר. אפילו כתבתי על זה שיר. רוצים לשמוע ולרקוד איתי? קדימה, 3-4, פליי! שיר עם ניני! כשאני עצוב, או לא כל כך שמח, סתם יושב לי כך, מסתכל על הירח. ואני מרגיש שכך בכלל לא כיף. הוא מחליט שיהיה לי טוב בלב. אז מה אני עושה? ואז אני מזיז את הראש מצד. אז אני מזיז את הראש מצד לצד.
להיות שמחים? אז כדאי לזכור שחיוך וריקוד תמיד עושים טוב בלב. אז אני הולך לשחק עם הכדור הכחול שמצאתי, להתראות בפרק הבא, חברים שלי. ביי! שם יפה. רוצים להיות חברים שלי? איך אני שמחה. איזה כיף. אתם רואים איפה אני? נכון, אני במיטה הכיפית שלי. גם אתם אוהבים את המיטה שלכם? יו, כבר ערב עכשיו. היה לי יום ממש ארוך. שיחקתי, קפצתי, אכלתי, התקלחתי, צחצחתי שיניים. ועכשיו אני כבר עייפה ואני הולכת לישון כדי שיהיה לי מלא מלא כוח בבוקר. רוצים לשמוע סוד? לפעמים קשה לי להירדם לבד בחדר שלי. ולפעמים אני אפילו מבקשת לישון במיטה של ההורים שלי. גם לכם זה קורה לפעמים? איך אתם מתגברים? אני אנסה לנחש. אולי יש לכם בובה מיוחדת כמו מיקמיק שלי, ואחרי שנותנים לכם נשיקת לילה טוב ומחבים את האור, אתם מחבקים אותה ונרדמים. אולי לפני השינה אתם מבקשים מאמא או מאבא סיפור נחמד על נסיכות או נסיכים, ואז אתם פשוט עוצמים את העיניים, חושבים עליו בכיף ונרדמים. ואולי אתם פשוט עוצמים עיניים ושרים לעצמכם בכיף. לילה טוב לי, לילה טוב, חלום יגיע בקרוב. וואו, המון אפשרויות. ואפשר גם לשאול את המחשבה הקסמונינית, איך יהיה לי הכי כיף לישון במיטה שלי. רוצים שנקרא לה ביחד? 3, 4 ו... מחשבה קסמונינית, בואי! עוד פעם, 3, 4 ו... מחשבה קסמונינית, בואי! יואו, הנה! פנס. פנס יכול לתת הרגשה טובה. שמעתם? המחשבה הקסמונינית אמרה פנס. פנס יכול לתת הרגשה טובה. וזה מזכיר לי שיש לי פנס. הנה הוא. זה הפנס שלי, ואני מאוד אוהבת אותו. אז אני אומרת לאבא, אבא, תחבא לי את האור בבקשה, ותן לי נשיקת לילה טוב. לילה טוב, נינה. ואחרי שאבא מחבא את האור, אני מדליקה את הפנס שלי. זה ממש כיף. אני מאירה בעצמי איפה שאני רוצה. כל כך כיף לי לישון במיטה שלי, עם הכרית שלי ועם השמיכה שלי, עם מיקמיק שלי, ועכשיו גם עם הפנס שלי. הופ, הופ. וואו, אני כבר ממש עייפה. רוצים שנשיר ביחד שיר לפני השינה?
שלוש, ארבע, פליי. שיר עם ניני. לילה לילה בא, ואני כבר במיטה. איזה יום נפלא היה, זה הזמן לומר תודה. לילה טוב לי, לילה טוב, חלום יגיע בקרוב. חלומות קסומים, נסיכות ונסיכים, גם פיות גם גיבורים, הכל אפשר כשחולמים. לילה טוב לי, לילה טוב, חלום יגיע בקרוב. לילה טוב לכוכבים, אני אשן בנעימים. לילה טוב לי, לילה טוב, חלום יגיע בקרוב. לילה טוב, לילה טוב. איזה שיר מקסים, אני כל כך אוהבת אותו. לילה טוב, חברים שלי. עכשיו אני מחווה את הפנס ונרדמת לי בכיף. שיהיו לכם חלומות מתוקים מתוקים. לילה טוב לי, לילה טוב, חלום יגיע בקרוב. Junior.